לא מצליח לפנך את הילדים שלו, בן אדם לא מצליח להסתדר עם, עם בן זוג, בן אדם לא מצליח להסתדר, כל בעל בעיה. הבעיה נוצרת לא בגלל המציאות, בגלל הנחות יסוד. בן אדם מניח שהמציאות צריכה להיות ככה, מניח שהמצב לא ככה, ואז נוצר פה הבלגן. ובן אדם, ברגע שיש לו איזה בעיה, הוא צריך לבדוק את הנחת היסוד. מה הנחת היסוד שיוצרת לי את הבעיה? לדוגמה, אני רוצה שהמציאות תהיה בצורה מסוימת, והמציאות לא כזאת. זאת אומרת, יש פה שתי הנחות יסוד. א', אני מניח שהמציאות צריכה להיות ככה, שככה זה יותר טוב, וב', אני מניח שהמציאות כרגע לא ככה. אז בוא נניח לרגע אחד שבאמת המציאות לא ככה. נניח שבאמת המציאות לא ככה. עכשיו בוא נבדוק את הנחת היסוד שאני צריך שהמציאות תהיה כפי מה שאני רוצה, או שהמציאות תהיה דווקא ככה ולא אחרת. איך אפשר לבדוק דבר כזה? אני אומר, כן, אני מניח שאני צריך למצוא עבודה, אני מניח שאני צריך ככה וככה, אני מניח. איך לבדוק אם באמת זה נכון או לא? אז קודם כל אמרנו שהסבל נוצר מההתנגדות. בן אדם מצד אחד מבין שהוא חולה, מצד שני הוא מבין שהוא רוצה לו דברים, ואז נוצר פה סבל. בן אדם מבין ככה, מבין ככה, ואז נוצר סבל. ובן אדם צריך לבדוק, האם הנחת היסוד הזאת שאני מניח שאני צריך להיות בריא, האם הנחת היסוד הזאת שאני מניח שעכשיו אני צריך ככה וככה, שעכשיו דווקא, שאני צריך שזה דווקא ככה ולא אחרת, האם הנחת היסוד הזאת נכונה או לא? ואיך בן אדם יכול לבדוק אם הנחת היסוד הזאת נכונה או לא? בצורה מאוד פשוטה. בן אדם מאוד פשוטה, בן אדם שלוש אותיות, שואל את עצמו למה? למה אני מניח שהמציאות היא ככה? לדוגמה, בן אדם מרגיש שמבזים אותו, בן אדם מרגיש שכולם שונאים אותו, והבן אדם אומר, אוקיי, אני רוצה שיאהבו אותי, אני לא אוהבים אותי, ולכן רע לי. בן אדם צריך לשאול אותו רגע אחד, למה אני חושב שמבזים אותי? האם באמת מבזים אותי? האם באמת חושבים עליי את זה? האם זה באמת משנה? בן אדם צריך לשאול את עצמו תמיד המילה למה. למה אני בכלל רוצה את הדבר הזה? מה הסיבה? למה אני רוצה ככה ולא אחרת? מה הסיבה? למה? זה באמת חשוב? באמת זה קריטי? ואם זה יהיה ככה או ככה, זה באמת קריטי? עכשיו, ברגע שהבן אדם יתבונן מספיק על הנושא של הלמה, ואני אחדד יותר מזה, לא רק אם בן אדם יתבונן על הלמה אני רוצה את זה, אלא גם אם בן אדם יתבונן על הלמה אני חושב שהמציאות היא ככה. זאת אומרת, ואני אחדד, אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה ככה ולא אחרת, הוא בסוף יגיע לסוג של השתרות הרצון. בן אדם יגיד, וואלה, זה באמת לא משנה אם זה ככה או ככה. ואם בן אדם, ועכשיו אני אחדד את זה גם לצד השני, בן אדם שרואה מציאות כלשהי, רואה מולו משהו, ושאל את עצמו, רגע, למה אני חושב שזה ככה ולא אחרת? למה אני חושב שהמציאות היא ככה ולא אחרת? אם הוא ישאל את עצמו את השאלה הזאת מספיק פעמים, הוא גם כן יגיע, להשתוות, הוא יגיע למצב שבו יגיד, כן, וואלה, זה באמת יכול להיות ככה, יכול להיות שזה ככה. עכשיו, בפועל, בחיי היום, בן אדם לא נמצא בפרספקטיבה של ההשתברות. בן אדם אומר, לא, אני רוצה ככה, והמציאות היא ככה, ולכן עכשיו ננסה לשנות אותה. כי אם האדם היה תמיד בתודעה של השתברות, ותמיד הוא היה בפרספקטיבה שהכל אחד, וזה לא משנה אם זה ככה או ככה, ובכלל המציאות זה לא משנה אם היא ככה או ככה, ובכלל היא אחד, בו זמנית היא הכל, במילה לא היה פה שום אינטראקציה בעולם. אבל הרעיון הוא שברגע שהאדם מרגיש רע, מה שהוא צריך לעשות זה פשוט לנסות לעשות בירור של הרצון העצמי של הבן אדם. צריך לשאול את עצמו למה, למה אני רוצה את זה, למה אני לא רוצה את זה, מה הסיבה? ולא להגיד כן אני רוצה את זה כי רגע, אבל זה עצמו למה, רגע, מה הסיבה בכלל מלכתחילה שאני רוצה ככה וככה? אפילו נלך על הרצון הבסיסי ביותר. בן אדם אומר, כן, אני רוצה להרגיש טוב, ואת זה אני לא רוצה, לכן אני חושב שצריך לשנות את המציאות. הרצון שלי נובע מכך שאני רוצה להרגיש טוב. בן אדם צריך לשאול את עצמו אחד, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? מה גורם לי לרצות להרגיש טוב? מאיפה בא הרצון הזה? בן אדם צריך לנסות לגלות מאיפה בא הרצון הזה, ומי שיתבונן בדבר הזה, מאיפה בא הרצון להרגיש טוב, הוא בסוף יגלה שהרצון עצמו להרגיש טוב נובע מתפיסת מציאות מסוימת. זאת אומרת, האדם תופס את המציאות כנפרדות, יש אני ויש לא אני, יש טוב ויש רע, יש אני רוצה ויש אני לא רוצה וכו' וכו', והדברים האלה יוצרים אצל האדם את האני רוצה להרגיש טוב. כי אם אני זה אחד עם הכל, ואם הטוב והרע הם אחד, ואם הרוצה והלא רוצה הם אחד, ואם הכל אחד, אז זה לא שאך אני רוצה להרגיש טוב, ולא שאך אני מפחד להרגיש רע. אלא מה? שאני לא תופס את המציאות, אלא מה? שאני תופס את המציאות בצורה מסוימת, וממילא אני רוצה להרגיש טוב. מסקנה, אילו הייתי תופס את המציאות אחרת, ממילא הייתי מרגיש טוב גם בלי לרצות להרגיש טוב. כי להרגיש טוב זה כשאתה לא רוצה להרגיש טוב. להיות מאושר זה כשאתה מפסיק לרצות להיות מאושר. מאושר הוא זה שהפסיק לרצות להיות מאושר, אבל בשלמות, לא ב... כן, הפסקתי לרצות להיות מאושר, אבל אני לא אסרב להיות מאושר. בן אדם שבאמת בלב שלם לא מעניין אותו יותר האושר, זה נקרא בן אדם מאושר. והראון הוא שהדגש, מה שאמרנו, הוא על המילה אמת. בן אדם צריך לבדוק על כל דבר מה האמת. האם באמת המציאות היא כך? האם באמת הדברים נפרדים? האם באמת יש הבדל מהותי בין הטוב לרע? האם באמת זה משנה הרצון שלי? נכון שאני רוצה ככה, אבל האם זה באמת משנה? ואם זה יהיה כך או אחרת, האם זה באמת משנה? זה באמת משנה? זה באמת כל כך קריטי הדבר הזה?
עכשיו, בפרקטיקה, ביום יום, האדם כן עושה את הפעולות שלו מתוך מחשבה שזה משנה וזה טוב וזה רע וכו'. אבל כשבן אדם מגיע לזה מצב של צרה ואובדן דרך, המילה העיקרית שבה האדם צריך להתמקד זה במילה האמת. ואדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. האם באמת המצב הוא כזה? האם באמת אני צריך את הדבר הזה? הרעיון הוא בסיסי, הלוגיקה לפתרון בעיות בכל התחומים, בפרט לנושא של אובדן דרך או ספקות וכו', היא מאוד פשוטה. בן אדם צריך לבדוק מהם הנחות היסוד שעליהן מבוססת את הבעיה. מהם אותם דברים שאני מניח שהם גורמים לכך שתהיה בעיה. ובן אדם צריך לבדוק האם הנחות היסוד עליהם אמת. אני מניח שהמציאות צריכה להיות ככה. האם זה באמת, האם באמת המציאות צריכה להיות ככה? אני מניח שאני רוצה ככה. האם באמת אני בכלל רוצה ככה? בן אדם אומר, כן, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. אבל אתה בכלל בטוח שאתה רוצה? בדקת אם אתה רוצה? למה אתה רוצה? מה הסיבה שאתה רוצה? וברגע שבן אדם מתבונן בדברים האלה, בסופו של דבר הוא מגיע לסוג של השתוות, השתוות רגשית, ואז הוא מגיע לסוג של אחדות עם המציאות. אחר כך הוא גם מצליח להיות דבר בהיפוכו, שהוא גם רוצה את המציאות, ולא רוצה את המציאות, ועדיין רוצה אותה. זאת אומרת, יש לו גם מצבים של אני רוצה את המציאות, גם מצבים שאני לא רוצה את המציאות, ואף על פי כן מבחינתו זה אחד. אבל קודם כל בבסיס, בן אדם צריך להגיע להשתוות של הרצון, בן אדם צריך להגיע למצב, להתחבר לתוך נקודה פנימית שבתוכו, על ידי השאלה למה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה הסיבה שאני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני חושב את מה שאני חושב, מה הסיבה, האם זה באמת ככה, האם אני באמת רוצה את זה, האם זה באמת חשוב לי, האם זה באמת קריטי. ועל ידי הדברים האלה אדם מגיע להשתוות. וכשבן אדם מגיע להשתוות, אז במילה אין לו שום שאלה ושום תשובה, והוא נהנה מהחיים באמת. ושיהיה לכולם המשך יום טוב, תודה.